שלום צופים יקרים, אחד הציטוטים המפורסמים ממלחמת הכוכבים הוא של מורנו ורבנו יהודה, כן, זה עם ה... כן? כך נאמר במקור באנגלית, Fears is the path to the dark side, fears leads to anger, anger leads to hate, hate leads to suffering. ובעברית פחד הוא הדרך לצד האפל. פחד מוביל לכעס, כעס מוביל לשנאה, ושנאה מובילה לסבל, כמו מסילת ישרים, אבל הפוך. איזו התרגשות, אני במוצא שולך לראות את הסרט החדש. טוב לענייננו, כל הסיפור במצרים התחיל מפחד. הפחד מאחר, ואכן הסתיים בסבל קשה, לא של ישראל, לא של המצרים. אחת המצוות שאכן קשרות לשעבודי ואהבת את הגר. בדיוק מהסיבה הזאת, כי גרים הייתם בארץ מצרים. אין חכם כבעל ניסיון, כי כאלו שחוו את השנאה לשונה, עלינו להקפיד על כך במיוחד. הגר הוא השונה. זה שלא מכירים, זה שאתה נתקל בו ברחוב ושופך עליך את כל הקפה, זה שרק בא לגור. מעניין להזכיר דרך אגב את הגר המצרית. יש פרשן שטוען שהשעבוד קרה בגלל מעשה זה של אברהם ושרה, ששלחו אותה ואת בנה ישמעאל למדבר. המצרים פחדו מעם ישראל שגדל והתעצם, פרו וישרצו וירבו ויעצמו, כן? עם בעל תרבות ואורח חיים שונים, ויזמיר, עד כדי כך פחדו ששעבדו עם בעבודה קשה כעבדים. היה נראה להם פתרון נורמלי ולגיטימי. קיימת אמירה מפורסמת של רבי נחמן ברסלב, כל העולם כולו גשר צר מאוד, והעיקר לא לפחד כלל. מה הקטע לומר שמקום מסוים צר מאוד, וכל הרגע אפשר ליפול ממנו, ואז לומר והעיקר לא לפחד כלל. תודה, ממש עזרת. זה כאילו היו אומרים לי, אל תפחד מהנחה שזה ממית רק אחרי 3 שניות. יום, נרגעתי. אלא הכוונה אפשר לומר לי שהעולם קטן מאוד וכולנו באותה סירה בסופו של דבר. אנחנו לא שונים באמת, אין ממה לפחד. 99.9 מה-NBA, סליחה, מה-DNA שלנו, של כל האנושות זה, היי, כולנו בני אב קדמון אחד. ואהבת לרעך כמוך הוא כלל גדול בתורה, אומר רבי עקיבא. הפתרון לשוני הוא אהבה. רצון ללמוד ולגלות. לא חלילה לפחד, את האחר יש לארח. אלו אותן אותיות, תבדקו אותי. רק צריך לשנות גישה. אז אני שולח מכאן נשיקה, ושאל כולם לא ביגוד שמח ושבת שלום.